של פודו לא מסכימה לנו. מה? The fuck? טוב, התחלנו לשדר. שלום, מה, כאן גיימר פוקקי. היום נספר על הנושא המעניין ביותר שאפשר לחשוב עליו. סוגי צואה. לא, אני חשבתי משהו אחר, אתה לא מרשה לי לדבר. כאן איתנו נמצא באולפן גיל ברונשטיין. מוחאים לי כפיים. ניצן דייץ' בעל ערוץ הגיימינג המוביל ביותר במדינה, גיים קלאב. וכמובן נועם פודולר, או בקיצור פוקקי. היום נדבר על סוגי צואה, כמו שאמרתי. יש כמה סוגי צואה. הסוג הראשון הוא גללים. אל תגיד את זאת, שנייה. זה בדרך כלל של חיות, של פרות ושל עיזים. גללים. הגללים הם בצורת גלל. לא, גיל, תעצור. הגלל הוא בצורת עיגול. תעצור שנייה, כוסק. תעצור שנייה. אוקיי, תציג עוד פעם את כולם. אוקיי, כאן. אנחנו עדיין בשידור. אוקיי, יש לנו פה את גיל ברונשטיין. יש לנו פה את ניצן דייץ' בעל ערוץ הגיימינג המוביל ביותר במדינה. תודה. ויש לנו פה כמובן את נועם פודולר הידוע בכינוי פוקקי. אז כמו שאמרתי, גללים זה בדרך כלל חיות, ונעבור לסוג הבא. קקי קסם. הקקי קסם הומצא בשנת 508 לפני הספירה. הוא הומצא על ידי ילד צעיר בשם רודריק. קקי קסם זה בעצם כשאתה מוציא את צואתך, הוא מסתכל אחרי זה לניאגרה, נראה לי שקוראים לזה ככה, ורואה רק מים, אין צואה. אין שם צואה. זה קקי קסם, זה מדהים. הנה, תשמעו את התגובה של פוקקי לגבי זה. רגע, אני לא אמציא את זה, אני יודע אמציא את זה, יש לי אחד בבית, אתה כאילו. אוקיי, נעבור לסוג צואה הבא. קקי מתנה. לא! קקי מתנה זה הסוג הכי כיף שיש בעולם. קקי מתנה זה שאתה עושה קקה, צואה, גללים, לא יודע איך תקראו לזה, ואז אתה מנגב עם הטישו ואתה לא רואה חום, או שחור או ירוק, או במקרים מוזרים גם סגול. רק איזה תימנים זה. אבל זה עוברים כבר לקקי הבא, שזה קקי סלק. מה, לא קרה לכם אף פעם שישבתם בשירותים, עשיתם קקה, התחלתם לנגב, והקקה היה סגול. לכולם זה קורה. אוי, הנה, פוד הוא מת. אנחנו משחקים פה... שכחתי איך קוראים למשחק. בטלפילד 3. נורא כיף. עכשיו נועם יגיד לנו כל מיני סוגי צואה חדשים. יש חירפלוץ. חירפלוץ זה מדהים! חירפלוץ זה כאשר אתה וכל גאוותך דופק נפיחה, אבל נפיחה מדהימה, ואז בורח לך במקצת צואה. במקצת. זה קצת מגעיל, כי אחרי זה על תחתונך אתה תראה חום. או סגול. או שחור. איך קוראים למישהו רמאי בקומבט? פוקמפר! ענק. שלי. גיים קלאב. אוקיי, תקרא לי סוג בשם. קקי הבא. רגע, אני זוכר איך קוראים לו, רק שנייה. אני יודע, קקי יבש. קורא לך שאתה מחרבן ולא יוצא קקי, זה הכי נעים שיש, כי אין רטוב, אין לך, הכל יבש ונעים. זאת אומרת שאתה גם חוסך נייר, ואתה גם חוסך כאילו בזבוז של אנרגיה וזמן. אבל זה קקי מתנה, כבר דיברנו על זה. לא, קקי מתנה אתה קונה את זה בכסף. קקי יבש זה טבעי ואורגני, יש הבדל. אבל צריך לאכול המון סלרי בשביל זה, רק שתדעו. צריך לאכול הרבה טרד ואז תהיו פה. ונעבור לסוג הצואה הבא שלנו. צואת נקמה. או יש אחרים היו מעדיפים לקרוא לזה קקי בלופ. קקי בלופ. זה כאשר אתה מטיל את צואתך במים האלה, וזה כזה בלופ שנוגע לך בישבן.
איזה קקי נקמה. הרגו שעומד פודו ממש גרוע במשחק הזה. זה... עכשיו, המצב יוצר אי נעימות קלה באזור הישבן, משום שהוא רטוב. אחרי שאתה מנגב עם הנייר, הכל נהיה רטוב כזה. נכון. אז אתה לא יכול לנגב, אתה צריך נייר חדש. זה לא בריא לאיכות הסביבה. אז זה צורת נקמה, או איך שאמרתי, אנשים מעדיפים לקרוא לזה קקי בלופ. לא יודע איזה עוד סוגי קקי יש. בוא, אני אחפש, אין לי פה מחשב. טוב, אני אחפש. אין פה מחשב. What the fuck? יאללה, בוא נגמור את הסרטון הזה כי זה ארוך מדי. פודו מדהים. מקום אחרון מהסוף. זה אומר שזה מקום ראשון. אני עכשיו מחפש בגוגל סוגי... אם תשמעו. סוגי קקי אם לא הבנתם. יש פה סוגי קקי של תינוקות, סוגי קקי בכליות, סוגי קקי כללית, סוגי קקי בדיחות, סוגי קקי מצחיק. אני אחפש סוגי יציאת קקי. בואו נראה מה יש. יש עוד סוג קקי שאתם לא מכירים, שגם גילוס לא מכיר, שקוראים לזה קקי גס. בעצם, ברגע שאתה כאילו מוציא את הקקי, יש איזו שכבה כזאת מסביב לקקי, שהיא נורא מחוספסת, זה מרגיש כמו שריטות כאלה. לא, זה מעביר אותי לסוג קקי הבא שלא הזכרתי, קוראים לו או קקי בומבה, או קקי בומבילה. שזה בעצם מהצורות האלה, שאתה מנסה להוציא, ואתה מרגיש כאילו החור תחת שלך, פי הטבעת, נקרא לשתיים, כי הם ענקים, ומפה השם בומבילה. בומבילה? בג'יטי יש פה קקווה של קקי. דויטשה ישיר לנו סולו. בלי בושה, הקקי שלכם מלמד הרבה על בריאותכם. אוקיי, ככה הולך כל קצב של קקי. זה הקקי הרגיל. זה הקקי היותר אגרסיבי. זה הקקי באמת אגרסיבי. זה באמת ממש אגרסיבי כמו קקי גס. יש גם פוקקי. פודו יספר לכם על פוקקי. פוקקי זה כמו חירפלוץ, שזה קקי ולא חירבון ופלוץ. בדיוק. אוקיי, אז בואו נעשה פרק. בדיוק. יאללה. אני אלמד אתכם קצת על ההיסטוריה של המילה חירפלוץ. המילה חירפלוץ הגיעה מהסרט ואז הגיע פולי. כאשר בן אדם ועוד בן אדם היו בתוך מוזיאון כלשהו, כגון אחד אמר נקרא לשמן קוקי ולשני פי, אוקיי? אז קוקי אמר לפי, אנחנו חייבים ללכת מפה. ואז פי שואל אותו, למה? ממש כיף פה. ואז קוקי אומר לו, כי חירפלצתי. ומשם מגיעה המילה. מעניין מאוד חברים, נכון? אוקיי, פודו יספר לנו על מוצאה של המילה פוקקי. אני לא יודע כל כך. אני יודע מאיפה הגיעה המילה פוקקי. טוב. אוקיי, אני יודע. אוקיי, המילה פוקקי התחילה במדינה שבמזרח, שבדרום, שבמערב, שבצפון של אירופה. בישראל. שברומא. אז... בכלל ברומא. ברומא איזה מישהו אחד בא למישהו פוקקי! ומאז הם המציאו את המילה פוקקי! מה? נכון? טוב, לא נורא. באמת אף אחד לא רואה את הערוץ שלנו. שמעו, כן, אני המחליף של יובל להיום. קוראים לי גיל ברונשטיין כמו שאמרתי. יובל או כינוי יובי.
או גולי, גולי, כולם קוראים לו גולי. מה? גולי זה השם שההורים שלו קוראים לו. זה כמו ניצן, פה יש ניצן, ניצן, דויטש, דויטשה, דייטש ודיל דויטש. יש גם את דויטשה גוואנה, נכון. מה זה דולצ'ה גוואנה? זה היה פינקל המציא. בוא נוסיף עוד אנשים לשיחה. את ניר. איזה אדיר. את אדי. את עמנואל. אוקיי, בואו אני אקריא לכם סוגי קקי מאתר FXP. ראשון, רוח הרפאים, ככה אנחנו קראנו לו קקי קסם. אתה יודע שחרבנת, יש צואה על נייר הטואלט, אבל אין כלום באסלה. הבא, מצופה הטפלון, אין לי מושג מה זה אומר. מחליק החוצה בקלילות שכזאת, שאתה אפילו לא מרגיש אותו, אין כלום על נייר הטואלט, ואתה פשוט חייב להסתכל משהו באסלה ולראות שבאמת השארת שם צואה. הנוזלי, בעל צמיגות של זב... שכחנו להגיד על שלשול. אז כולכם מכירים את השלשול. נורא כיף שיש לך שלשול. לא נראה לי שמעו אותך, תחזור על זה. שיש לך שלשול בגף, אז מאוד שורף בטוסי. מאוד מאוד שורף בטוסי. זה יכול להגיע לצורך לשחוט מהרופא. דוקטור, ענף פינקל. כן, כן. אז יש חרבונה במחשבה שנייה. סיימת לנגב, אתה מתכונן לקום, ואז אתה מגלה שנשאר לך עוד. חרבונה, וריד מתפוצץ במוח. אחד מהסוג הזה שהרג את אלוויס, הוא לא יוצא עד שאתה כולך מזיע רועד וסגול כבר ממאמץ. חרבון סלים פסט, אתה מחרבן כל כך הרבה עד שאתה מוריד 5 קילוגרם. או בקיצור, קאג. חרבון בזה רגע, כדאי שתהיה בטוח, שתהיה בטווח של 10 שניות מהאסלה, לרוב הראש יוצא עוד לפני שהספקת לפתוח את החנות. חרבון קינג קונג או גודזילה, כל כך גדול שאתה חייב לשבור אותו לגושים קטנים יותר כדי שהוא ירד חיים עם המים. לרוב מתלי מעילים מתייתים למשימה. הסוג הזה קורה בדרך כלל בבית של מישהו אחר. וואי, נכון. חרבונה הלוואי, אתה יושב שם, כולך מקובץ, מפליץ כמה פעמים או במילים גבוהות מנפח כמה פעמים, אבל אין צואה. הנחש די רך בעובי האצבע שלך ולפחות באורך של מטר. חרבון קקה שם, גם אחרי הורדת המים השלישית הוא עדיין צף שם. אלוהים אדירים, איך נפטרים ממנו. חרבון זה מתרחש לרוב בבית של מישהו אחר. וואי, נכון. חרבון הסחוק וחברים. ידוע גם בשם חרבון הצעקות. אתה יודע שאפשר לאכול שוב אחרי שהרקטום שלך מפסיק לשרוף? טוב, אני יודעת שכשהרקטום שלי יפסיק לשרוף. חרבון הבירה ידוע גם בשם חרבון החמרמורת.
מתרחש לרוב ביום שאחרי הלילה שלפני. אוקיי. מה? מתרחש לרוב ביום שאחרי הלילה שלפני. שלפני מה? דן. מתרחש לרוב ביום שאחרי של הלילה. גם אם ברגיל החרבון שלך לא מסריח במיוחד, זה ממש רקוב. לרוב מישהו יחכה מחוץ לדלת לתורו. גם חרבון זה לרוב מתרחש בבית של מישהו אחר. יש פה אחד, הצו המבוהל. אני לא מבין, מה יש? זה מכונית או שזה צוללת? לדעתי זה צוללת תת-קרקעית. הצו המבוהל מציץ החוצה וחוזר מיד פנימה. הבנג'י פשוט נתלה מאחוריך לפני שהוא צונח. אוי, זה נורא. טבעת האש. לאחר ארוחה מתובלת היטב, הרקטום שלך מרגיש כמו החלק הפנימי של מציץ סיגריות ברכב. המשתק, ידוע גם בשם הפרהפלג. הסוג בו אתה יושב על האסלה כל כך הרבה זמן, עד שאתה מאבד כל תחושה מתחת לאוזניים. אוי ענק, חרבון הענק הירוק, הסוג שנשאר באסלה כל הלילה אחרי ששכחת להוריד מים ובצורה מסתורית מכביד את שטחו. בואי. ופה אנחנו מסיימים את הסרטון. פודו, בוא תחלף איתי. נראה לי הסרטון הזה כבר חצי שעה, נראה לי שוקל איזה 80,000 ג'יגה בערך. כן, נשקול הרבה מאוד. שלום. עכשיו זה אני. קוקה. אוקיי, בוא נראה. חרבון הגז רעיל. הסוג שגורם לך להתעלף על האסלה לפני שסיימת. לאחריו, לרוב אתה מוצא את עצמך באיזו מדינת עולם שלישית נידחת, בלי שמץ של מושג איך הגעת לשם. אוקיי, נחמד. אנחנו לקראת הסוף. חרבון האסלה המושפרצת. הסוג שיוצא מאחוריך בקצב של כמיליון חתיכות בשנייה. קצת מזכיר מפולת שלגים, אבל עם הנאה סילונית שמשפריצה אותו על דפנות האסלה. חרבון פונדק הרוחות. אתה מתיישב לך ומפליץ כל כך חזק ולאורך זמן, עד שאתה כבר לא צריך לחרבן יותר. אחד לפני אחרון, החרבון שאינו נגמר. ממשיך לצאת מתוכך, כמו אפונים מתרמיל, ובדיוק ברגע שהתחלת לנגב, גרגור עמום נשמע מכיוון בטנך, ועוד יוצא. בדרך כלל מתרחש לאחר ארוחה בבורגר ראנץ'. חרבון האאוץ', זה כואב. הסוג שמשאיר אותך עם ההרגשה כאילו זינקת הרגע על אופניים ללא כיסא. התחושה מלווה אותך שעות אחר כך. זה באמת נוראי שפי הטבעת שלך מתחיל לשרוף וזה נורא כואב. אוי. טוב, יאללה. אתה צריך למצוא. יאללה, בוא נסיים. כן, לסיים, אתה חושב? אנחנו כבר איזה חצי שעה, נראה אתה צריך לחתוך קצת, רק עד הקטע שאתה מתחיל לדבר על הקקי. אל תדאג, אני לא אשים על HD. זה יהיה טוב. תגנוב. לא, תחתוך פשוט. אתה שם את הסמניה על איפה שאתה רוצה לחתוך, ואז לוחץ על S. אוקיי, אנחנו נראה לי נסיים. גילוס, תלחץ על S1. ביי ביי.